بس العامل هو السبب، اصحاب العمل كمان هم السبب، الحكومه ومؤسساتها هي كمان سبب. خلينا نحكي عن حالنا، خلينا نحكي عن دورنا. الفرق بين عمل بامان وعمل بغير امان هو دقيقه ودقيقتين، لا اكثر ولا اقل. خلال هاي الدقيقه والدقيقتين انت ممكن تنهي حياتك. ענף הבנייה הוא ענף מסוכן, קורות המון המון תאונות. הסטטיסטיקה אומרת שכל יום בעצם יש תאונה שגורמת או למוות או לפציעה קשה. כשמבקשים מהם ללבוש כובע או להיות עם נעליים של עבודה, יש כאלה, בוא נגיד, שומעים, אבל יש גם חלק שקשה, אין להם מודעות מספיק, או לוקחים את זה לא ברצינות. המדינה יכולה לעשות הרבה דברים שלא עושה, ויש מדינות שעשו את זה והורידו את שיעור התאונות בצורה דרמטית. ישראל, מספר התאונות בה הוא גבוה באופן יחסי. הבעיה העיקרית היא בעיה של רגולציה, היא בעיה של היעדר פיקוח, הבעיה של היעדר ענישה, של היעדר הרתעה. מספר המפקחים קטן ביותר, אין בעצם שום ביקורת על תאונות שנעשות. כמה שייתנו יותר הדרכות, כמה שיעשו יותר ביקורת על האתרים. והמסר שעובר לקבלנים זה שאם אתה מזניח, לא נורא, לא יקרה כלום, אתה לא תפסיד הרבה. אף אחד לא רוצה שיהיה תאונות, אבל אם לא עושים פיקוח ולא עושים הקפדה ולא דואגים לדברים, אז תאונות יקרו, ולצערנו כל יום קורה תאונה. רגע בלשכת הגיוס בתל השומר. מדי בוקר מגיעים לכאן אוטובוסים עמוסים בצעירים מרחבי הארץ, אבל הפעם הגיעו לכאן גם צעירים מערבה, סכנין ונצרת. הגענו לכאן כדי לסקר מדוע הערבים נוערים לבקום כדי ללוות את סער יעלום שעומד לסרב להתגייס לצהל. שלום סער, בוקר טוב, מה שלומך? אני שלומי טוב, אני רגוע. מה אתה עושה הבוקר בלשכת הגיוס בבקום? אני ומתן הלמן באנו ללשכת הגיוס להצהיר על הסירוב שלנו להתגייס לצבא, כי אנחנו מתנגדים למדיניות של הצבא, של כיבוש. קודם נבקש שלום ושוויון והתנגדות לדרך הכיבוש. מאיפה אתה? איזה מין בית פוליטי גדלת? אם מישהו רוצה להפיין לעצמו, איזה מין טיפוס זה הסרבן? אני מגיע ממושב בשם בארותיים, באזור נתניה. לא גדלתי בבית פוליטי בכלל, כלומר, כל הצבא שלי שירתה בצבא. אז קודם כל, מתן, איך החיים בכלא? החיים בכלא לא פשוטים, אבל גם לא, הם לא יותר כך קשים. יש לך איזה טיפים? מה ממש חשוב לקחת לכלא? ממש חשוב להביא דברים כמו ספרים או משהו שמעביר לך את הזמן בכלא, כי בעיקר לא עושים כלום, שזה קשה. אני יושב בכלא ארבע, ולא כובש את עיריית ארבע. הגיעו מברנקי הרבה אנשים, יפו, עראבה, סכנין, אום אל פחם. אני רואה את התמיכה שלי של לסער, כי כגון הוא אח שלי, הוא חבר שלי, אנחנו חייבים לתמוך גם במאבק שהוא משותף ולתמוך בשלום. תדבר החברה עאידה תומא סלימאן, חברת כנסת וליו"ר הוועדה למעמד האישה. רק אתמול ראינו הוכחה למדיניות היוהרה, מדיניות האדונית, שחושבת שמגיע לנו להיות ולתקוף בתוך ריבונות של מדינה אחרת ולצאת וזהו, ואף אחד לא ישלם מחיר. אני גאה שבתוך המאבק הזה יש צעירים כנגד כל הזרם באים ואומרים לא רוצה להיות חלק ממדיניות כזו. בגלל זה אני פה היום, לא למלחמות. האם אתה הולך לעשות איזושהי פעילות חברתית אחרת במקום להתגייס לצהל? אין לי ספק שאני אמשיך בפעילות החברתית. אני פעיל פוליטי מספר שנים, היה לי הכבוד להשתתף בהרבה מאבקים. מאבקים בשכונות באבו כביר, ביד אליהו, אבל איך שאני לא אמשיך, אני אמשיך בפעילות חברתית, פעילות ציבורית של מאבקים חברתיים ושל התנדבות. מחזה כזה באמת אני לא חושבת שנראה אי פעם בלשכת הגיוס. דגלים אדומים עומדים מול חיילים, זה מול זה, צועקים אחד על השני. מתן וסער כבר נכנסו ללשכת הגיוס חמושים בטלקרדים במקום בנשק. אז באשרת המפלגה הקומוניסטית, נערי כל ישראל, התאחדו. תראי,
אנחנו צריכים לקום ולהגן בגופנו על ההחלטות השגויות של המערכת השלטונית. שם הגירוש רואנדה! שם הגירוש כמחאה על גירוש הפליטים, התאגדו מאות מבקשי מקלט ואזרחים בהפגנה מול שגרירות רואנדה. היא קורית במקביל בעשרות מוקדים בעולם, מול שגרירויות רואנדה ברחבי העולם, באירופה, בצפון אמריקה. וזה מרגש. כל אדם הוא אדם! כל אדם הוא אדם! לא יקרה כלום, מדינת ישראל תמצא את הדרך לקלוט 36,000 בני אדם על משפחותיהם, כאן, במדינה שלנו. זה פשוט מאוד. אין פה עניין פוליטי של האנשים האלה שהם כביכול מאיימים עלינו. יש כאן עניין כלכלי, זה עניין של כסף, דלת מסתובבת של אנשים שלא רואים בהם בני אדם, אלא רואים כסף. זה לא עובר בשקט, כן? השקט התעשייתי זה בעצם הדבר הכי חמור והכי גרוע עבור כולנו. התחנה המרכזית החדשה, תסלחו לי, המשתנה הכי גדולה במזרח התיכון. איך זה ייתכן, אני שואלת אתכם, איך זה ייתכן שהתחנה שהוזנחה כנראה בכוונה ולא כנראה, גם על פי פסק הדין של השופט בנימין ארנון, שאמר את זה בפירוש, הוזנחה בכוונה, 80,000 איש עוברים כל יום בתחנה הזאת, במשתנה הכי גדולה במזרח התיכון. היא מוזנחת באופן מכוון, כדי לפנות אותה לטייקונים שיבדו מגדלים על חשבון התושבים. מיליארד שקל לתוכנית הגירוש, מיליארד שקל לתחנה המרכזית. כל המיליונים ששפכו על חולות, כבר אפשר היה להפוך את דרום תל אביב לפנינה. כל הכסף הזה נשפך לשם. אני קוראת למבקר המדינה לבדוק את ההתנהלות הזאת. ואני אומרת לכם, בכל מקום אחר בעולם, דרום תל אביב היא הווילג' כמו בניו יורק, כמו בלונדון, כמו בכל מקום אחר. אסור לבנות פה מגדלים. זה המקום שלנו. אנחנו יושבים על הנדלן המניב הכי טוב שיש. והוא שלנו ולא של טייקונים חמדנים. אנחנו לא נוותר. אנחנו דורשים את הזכויות שלנו כאזרחי המדינה שווים כשווים. לא לשחיתות ולא לאלימות, לא לגירוש וכן לדרום תל אביב. אני מבקש לפתוח בשיר קצר שלי, פרחה שם יפה. כשנולדה פרחיה בדר אל בדה, קזבלנקה, קרתה אותה אמא פרחה, שיהיו חייה מלאים שמחה. פרחה, שם יפה אמרה. פרחה, שם יפה. כן, פרחה, שם יפה, אבל גם פאבין, שם יפה, אלה, שם יפה, הלן, שם יפה, סזונה, שם יפה, מרים, שם יפה, פטימה, שם יפה, עודרו, שם יפה, נדיה, שם יפה, אברר, שם יפה, חיבה, שם יפה, ג'ויס, שם יפה, אנג'לינה, שם יפה, כן, וגם יונס, שם יפה, ואיזאיאס, שם יפה, מברטו, שם יפה, צפאי, שם יפה, דוויד, שם יפה, עלי, שם יפה, כולם שמות יפים של נשים ואנשים יפים. לכולם מגיע מקום תחת השמש, לכולם מגיע לשמוח, לכולם מגיע לישון בלילה בלי פחד הגירוש. גם לתושבי דרום תל אביב מגיע לשמוח, גם תושבי תל אביב רוצים מקום תחת השמש, גם תושבי תל אביב רוצים לישון בלילה בלי פחד הגירוש והנישול. אנו פונים לאחינו הישראלים, הליברליים, הדמוקרטיים,
החיים בשכונות וביישובים ששפר עליהם מזלם. בואו נאבק יחד נגד גירוש מבקשי המקלט, אבל גם יחד נגד שאר הגירושים מדרום תל אביב. בואו נאבק גם בעד עתידם של תושבי דרום תל אביב, שאר השכונות ותושבי עיירות הפיתוח. בואו נתכנן יחד את קליטתם המסודרת של מבקשי המקלט כתושבי קבע. בואו לחלוק בנטל יחד עם תושבי דרום תל אביב ויישובים מוחלשים אחרים. בואו נגיש תוכנית חירום לממשלת ישראל לביטול הגירוש והכנת תוכנית קליטה ויישוב מוצלחת של כל מבקשי המקלט אשר כבר חיים בתוכנו. בדיוק כמו כל תוכנית קליטה של מהגרים יהודים או מתייעדים, כולל תנאי עבודה ושכר, לימודי עברית, חינוך, בריאות, סיוע בדיור וכן. זכרו מאין באנו, זכרו את הרוע שסבלתם כפליטים, אבל זכרו גם את החסד שעשו עמנו רבים בכל רחבי תבל. כן, היה גם לא מעט חסד. בואו נדבוק בחסד ונלמד ממנו עכשיו כשאנחנו יכולים להחזיר ולתת. אל תעמדו מנגד ותגידו זה לא ענייני. זה העניין שלי כאדם, זה העניין שלי כיהודי, זה העניין שלי כישראלי, זה העניין שלי כצפון אפריקאי, זה העניין שלי כמזרחי, זה העניין שלי כמורה, זה העניין שלי כחפץ חיים, זה העניין שלי כרודף צדק ושלום. ואסיים בפסוקים מתהילים. מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך מרע ושפתיך מדבר מרמה, סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודפהו. We shall overcome today! עליתי מאתיופיה במסע רגלי מסוכן דרך סודן ב-1984. אני הגשמתי חלום ארוך שנים של אבותיי ואמותיי להגיע לירושלים, כלומר לארץ ישראל. התבגרתי כאן, ניסיתי לאשר, ונולדו לנו ארבעה ילדים חומים, כלומר שחורים. של מבקשי המקלט מהווה את אחד המראות הקשות עבורנו האנשים השחורים במדינה, עבורנו גם החברה כולה. האופן בו מטפלים בנושא חושף בצורה קשה את העמדות הגזעניות של המנהיגים שלנו. אנחנו לא מגרשים אלא עורכים מבצע החזרה הביתה, אמר דרעי, שר הפנים שלנו. בלי להתבלבל, הביתה? רואנדה זה ביתם? אוגנדה היא ביתם? הבתים שלהם אריתריאה וסודן, הם נמלטו על נפשם משם. אז מה הקשר שלהם לשתי המדינות השלישיות האלה? אני אגיד לכם, שום קשר מלבד קשר אחד. אלו הן מדינות אפריקה. ההתייחסות ליבשת אפריקה, ליבשת שלמה כאל גוש אחד, מספר על הבורות ועל הגזענות מהסוג הפשוט והקשה. הרי הכללה היא אחת היסודות של הגזענות. הנקודה השנייה קשורה למדיניות של ישראל ביחס לאורחים לבנים ואורחים שחורים. הנתונים הרשמיים של המדינה מלמדים שישנם כ-90 אלף תיירים בהירי אור לבנים ללא אשרה בתוקף. עבורם לא הקימו מתקן כליאה, לא זורקים אותם לסהרונים. לא מכנים אותם מסתננים,
לא אומרים שכולם פושעים. סיפרו לנו שקרים ועשו לציבור דמוניזציה של האנשים האלה. הם הכניסו לציבור פחד ושנאה, איך לומר, שחורפוביה. אנחנו השחורים חשים יום יום את התשוקה של ישראל להיות לבנה. היא רוצה להיות לבנה. אם זה על ידי הגבלת העלייה שלנו לאורך כל עשרות השנים, ואם זה על ידי התעללות שוטרים בנערים שלנו, ואם זה על ידי הפנייה של הילדים שלנו למוסדות נחותים קשים של המדינה. אנחנו יודעים היטב כיצד הם מתעללים באנשים לפי צפיפות פיגמנטים. או כמו שהשיר של פאט פאקר אומר, אם אתה לבן זה מצוין, אם אתה חום לא נורא, זה כלום, אם אתה שחור תחזור לחור. כן, תחזור לחור, זה מה שהמנהיגים שלנו מצווים על מבקשי המקלט, אנשים שכל בקשתם היא מקלט, לא בית, לא מדינה, אלא מקום זמני להיות בו, רק עד יעבור זעם. אנחנו, כולנו כאן ישראלים, לבנים, חומים ושחורים, התאספנו כאן כדי לזעוק את זעקתם למקלט. אנחנו כאן, כולנו כאן, כדי לזעוק את הדרישה שלנו להיות שפויים, להיות אנושיים, להיות בני אדם. תודה. למעלה מ-40% מהאוכל שמיוצר נזרק לפח. בשוק הכרמל זה ניתן לראות את זה בצורה מאוד מאוד משמעותית בסוף היום. מאות קילוגרמים של מזון הולכים להרם על ידי טרקטורים כאלה. רגע לפני שבת, רבים מגיעים אל שוק הכרמל לקניות. בעוד כמה שעות, כשהשוק ייסגר, האוכל שנשאר ייזרק לפח, או שיהיה מי שיאסוף אותו. רבים בעולם בוחרים לנהל את תזונתם על בסיס מזון שנזרק להשפעה. זאת כמחאה נגד תרבות השפע, הצרכנות והבזבוז, או במילים אחרות, פריגוניזם. בכל יום שישי קבוצה של פריגוניסטים מגיעה אל שוק הכרמל בעת סגירתו, ואוספת את האוכל שהושלך לרצפה על ידי הסוחרים. אני מאמינה בלב שלם במה שאני עושה, וגם אם זה נתפס כאילו אני עכשיו מחטטת בזבל, או גם אם עכשיו אני מצילה דברים שהם מגעילים, הם לא מגעילים אותי, כי אני בדיוק יודעת מה יכול להיות מהם, ואני בדיוק יודעת למה הם הולכים למקומות האלה. חבורה של אנשים נורמטיביים כביכול מתאספת ואוספת אוכל ומרימה אוכל מהרצפה ועושה דברים שהם פחות מקובלים. הנראות הזאת מייצרת בעצם איזושהי אמירה פוליטית, היא מעלה את זה למודעות, היא גורמת לאנשים לחשוב. מעבר לזה אנחנו גם עוזרים לאנשים קשי היום שמסתובבים פה בשוק. את כל האוכל שאנחנו אוספים אנחנו מרכזים כאן, וכל מי שרוצה יכול לבוא לקחת גם. בכל סופר, מסעדה או שוק נזרק אוכל רב. מה מונע מאיתנו להשתמש באוכל הזה? למה עוד אנשים לא בוחרים לאסוף מזון מהרצפה? לא נראה לי אוכל מאוד מאוד טוב, כי יש שם מתותים והם קצת רקובים. אני חושב שהייתי במצב כלכלי קצת שונה ופחות טוב, אולי הייתי עושה את זה מדי פעם. כי הטעם אולי לא יהיה טעים לי, אני מאוד בררנית. לא היה מתאים לי להרגשה שלי לאסוף מהרצפה אוכל. לא יודעת, אולי כאילו כל מיני דברים ששמעתי בעבר, שכאילו הכניסו לי לראש שכאילו זה פחות מתאים, אבל אין באמת סיבה טובה לא לעשות את זה. יש אוכל סביבנו, יש בגדים סביבנו, יש דברים שנזרקים לפח שאנחנו יכולים למצוא להם שימוש, וראוי וחשוב שנמצא להם שימוש, והרבה מאוד דברים מפרידים אותנו מהם, כמו חוסר נעימות או הסתכלות על עצמנו בתור אם יש לנו כסף זה אומר שאנחנו מחויבים לקנות. יותר מ-40% מהמזון נזרק לפח, אבל כנראה שלא ממש אכפת לנו, ואנחנו נמשיך לחפש את האוכל הטרי והיפה יותר. We'll be right back.
אני מניח שאת אוהבת משהו ספציפי, ומישהי אחרת אוהב משהו אחר. גם אופי וגם יופי. That she looks good, but also has a nice personality. מדבר על איך שהיא נראית, נבושה אופן, דברים כאלה. קודם כל שתהיה טובה, שתהיה נאמנה. את יפה, משהו כזה. יפה. והיא נאה. יפה. יפה. מושכת? שם נראות טוב, שם יפות. את יפה? כיף לשבת ולדבר איתי. קצת יותר מיוחדת ומגניבה מאחרות. עוצמתית. יפה. מיוחדת. שאני אישה מעשית. נראית טוב. ואני יפה. אני סקסית. יפה. אישה חזקה, אישה עם כוח. חכמה. שאוהבים את האופי שלי. לא יודעת. מה, גוף טוב? אני הייתי מעדיפה מחמאה שהיא פחות חיצונית. מצחיקה. חזקה.
שהוא מוסגל להבין אותי. האופי שלך מדהים. שהוא משרה ביטחון לאישה של האדו. שהוא חכם, שהוא גברי. מבחינתי זה אותו דבר, את אומרת כאילו גבר ואישה מבחינתי זה. שהוא קשוב ושהוא שותף. שהם חתיכים. לא רק נראה טוב, שהוא גם עוזר. בחור טוב. היופי זה, מהיופי של הגבר לא הולכים למכולת. כשהוא חזק, כשהוא יפה, לא דברים באמת חשובים לפי דעתי. ישר עם כולם, בלי שקר. איזה גבר אתה. I love your energy. איזה יפה אתה. בחור טוב, נחמד. יצירתי. וואלה, נראה טוב לגיל שלך, סבבה. אוהב, מחבק, נותן, מקשיב, מרגש. I like to receive compliments about my personality. מתחשב. שונה. הבנות יותר חזקות מהבנים. אני נגד כל העניין הזה שאנחנו מגדירים וכאילו כל התבניות האלה שנכנסנו אליהן. אין הבדל, אבל פשוט החברה שלנו לא אומרת אותו דבר. נותנת מחמאות לגברים של יואו יא גבר או איזה חזק אתה, איזה זה, ובחורה איזה יפה את. זה עד כמה טוב בבוקר, הולכת לישון איתו בלילה. נעים לישון עם מוצר טוב. אני גם מוצר, גם את מוצר. ככה החברה מכתיבה לנו. ואת אוהבת את זה? לומדים לזרום.